ברוכים הבאים לויקי קידס. ויקי קידס היא אנציקלופדיה מקוונת שהערכים שלה נכתבים על ידי ילדות וילדים. האתר נוצר על ידי מורה ורכזת תקשוב ומשמש ללימוד כתיבה במגוון נושאים וכאמצעי להערכה חלופית. כדי להתחיל יש לפתוח חשבון משתמש באתר. בצד שמאל למעלה לוחצים על כפתור ההרשמה. בחלונית שנפתחת ממלאים את כל הפרטים. דואר אלקטרוני, יש להירשם באמצעות הדואר האלקטרוני הארגוני, שם משתמש, יש לבחור בכינוי ולא בשם המלא, מכיוון שהוא גלוי לגולשי האתר, סיסמה. התלמידות והתלמידים בוחרים סיסמה ומקלידים אותה שוב. פרטים אישיים, התלמידות והתלמידים ממלאים את הפרטים האישיים שלהם. הפרטים יהיו גלויים רק למורות ולא יהיו חשופים לשאר הגולשים באתר. יש לסמן אם אתן מורות או תלמידות. בסיום, לחצו על הרשמה. כדי להיכנס למערכת, יש ללחוץ על כפתור כניסה ולהקליד את הדואר האלקטרוני שלכן ואת הסיסמה שבחרתן לויקי קידס. אפשר להיכנס גם באמצעות הזדהות משרד החינוך. אתן לוחצות על הכפתור, הזדהות משרד החינוך, ואז מכניסות את הקוד והסיסמה שלכן, ומגיעות למסך ההרשמה. בתצוגת התלמיד יופיעו הכפתורים הבאים: עמוד הבית, כל הערכים, כאן ניתן למצוא את כל הערכים הקיימים באתר לפי סדר האלף-בית, תגיות, כאן ניתן לחפש ערכים לפי התגיות שהתלמידות והתלמידים הוסיפו לכל ערך. טבלת המובילים מציגה את הנקודות שצברו התלמידות והתלמידים המובילים במערכת, והוספת ערך חדש. בתצוגת המורה יופיעו גם הכפתורים חפש תלמידים, כאן אפשר לסמן תלמידות ותלמידים כדי לעקוב אחר פעילותם באתר, קו הזמן, כאן אפשר לראות את הפעילות של התלמידות והתלמידים שסימנתן למעקב. שינויים אחרונים, כאן תמצאו את הערכים האחרונים שהשתנו. בלחיצה על משאבים למורה, תמצאו סרטון הסבר על השימוש באתר וכישורים למערכי שיעור מפורטים לעבודה עם ויקי קידס. כיצד נכתוב ונוסיף ערכים? כתיבה של ערך משלבת מיומנויות של שפה ואוריינות מידע. לאחר הכשרתם לכתיבת ערך, התלמידות והתלמידים יוכלו להתחיל בכתיבת הערכים. לחצו על כפתור הוספת ערך חדש. אפשר לבחור את תבנית הכתיבה המבוקשת מבין התבניות הקיימות. אם ברצונכן להוסיף תבנית ייחודית לעבודה בכיתתכן, אפשר לשלוח הודעה למנהלת האתר. בדוגמה שלפניכן, ביצעתן עם התלמידות והתלמידים מחקר על רחובות מפורסמים בעיר מגוריכן. התלמידות והתלמידים כותבים את הערכים בתבנית רחוב. לשם כך, יש להיכנס לתבנית רחוב. בשלב הראשון, נכתוב כותרת ונבדוק אם הערך כבר קיים במערכת. לא ניתן ליצור שני ערכים בעלי שם זה. חשוב לתת לערך כותרת מדויקת ככל האפשר. ולשמור את הערך כטיוטה. כשנרצה להמשיך לעבוד, נלחץ על כפתור העריכה ונחזור לעריכת הערך. רצוי לבצע שמירה כטיוטה בכל כמה דקות. בשלב השני, נכתוב את תוכן הערך ונעזר בתבנית. ניתן להוסיף כותרות על פי הצורך, או למחוק כותרות שאינן רלוונטיות ולהשתמש בהבלטה ומספור. ניתן לקשר את הערך לערכים נוספים המתאימים לו. אפשר לחפש ערכים נוספים באמצעות חיפוש בשורת החיפוש או דרך רשימת התגיות. בסיום הכתיבה לוחצים על כפתור עזרה לקבלת מכוון. התלמידות והתלמידים בודקים את איכות הכתיבה שלהם ומתקנים על פי הצורך. אפשר להציג את המכוון הכתיבה גם לפני תחילת הכתיבה. בשלב השלישי נבחר תמונה ממאגר התמונות.
המאגר מציג רק תמונות באישור של זכויות יוצרים. התמונות מתאימות לגיל הצעיר של תלמידות והתלמידים. בשלב הרביעי מוסיפים תגיות לערך. התגיות נועדו לרכז ערכים בנושאים זהים תחת כותרת אחת ומקלות על חיפוש הערכים. בחירת תגיות מתאימות לערך היא מיומנות חשובה של אוריינות מידע. בסיום כל שלב נשמור את הערך כטיוטה. לאחר אישור המורה, בסיום תהליך הכתיבה, התלמידות והתלמידים מפרסמים את הערכים. אתר ויקי קידס מאפשר לכתוב על כל נושא שמעניין את התלמידות והתלמידים וקשור לחייהם, לדוגמה, הוואי מועצת התלמידים, מתכון להכנה של פנקייק, סדרת טלוויזיה אהובה ועוד. כל פעולה שהם יבצעו באתר תזכה אותם בנקודות. בדף הפרופיל של התלמידות והתלמידים ניתן לראות את מצב הנקודות שלהם, את הגביעים שזכו בהם ואת הערכים שכתבו. בטבלת המובילים ניתן לראות את רשימת התלמידות והתלמידים בעלי הניקוד הגבוה ביותר. אתר ויקי קידס יכול לשמש אתכן ככלי להערכה חלופית בכל תחום דעת. לאחר שהתלמידות והתלמידים נרשמים למערכת, אפשר למצוא אותם בכפתור חפש תלמידים ולסמן אותם למעקב. לאחר שסימנתם תלמידות ותלמידים למעקב, כל פעולה שיבצעו במערכת תופיע בקו הזמן שלכן. הצטרפו להשארת חוויית הכתיבה של התלמידות והתלמידים וליצירת מאגר מידע רחב הכתוב בשפה של ילדות וילדים.